שלום, כאן פרופסור ירון זליכה, ראש ההתמחות בחשבונאות. סטודנטים וסטודנטיות יקרים, אנחנו מאוד שמחים לקבל אתכם בתחילת השנה עם פתיחת שנת הלימודים החדשה. כל הקיץ עמלנו, כל המרצים שלי ואני, על בניית תוכנית הלימודים הכי טובה שאפשר, בפרט בתקופה הזו של קורונה. זה לא פשוט אמנם ללמד סטודנטים חדשים בתקופה שבה הלימודים הם וירטואליים. אבל יחד עם זאת, נתנו את כל מה שאנחנו יודעים כדי לבנות לכם מערכי שיעור חדשים, מערכי שיעור מעניינים. תוכנית הלימודים היא מאוד אטרקטיבית, מאוד מתקדמת, ואין כמוה מתאימה למקצוע הכי חשוב בתקופה הזאת. ראיית חשבון זה המקצוע הכי חשוב בתקופה של מיתון כלכלי. זה מקצוע שאיתו אתם יכולים להבריא חברות, לנתח חברות, להכיר חברות, להשתלב בתפקידי ניהול הכי בכירים. אז כל מה שאנחנו רוצים מכם זה לבוא עם חיוך רחב על השפתיים, ובואו יחד איתנו ועם המרצים שלנו, אני בטוח שיהיה לכם תוכנית לימודים ותקופת לימודים מהנה, פוריה, ובעיקר בריאה.